כן, קודם כל תרשי לי בבקשה קצת להזדהות עם משפחות החטופים, עם כל החללים, עם כל האסון שקרה במדינה. אני חושב שכולם מרגישים ככה, אבל באופן אישי מאוד עצוב, מועקה גדולה, ימים מאוד מאוד קשים. אני בטוח שנהיה חזקים כמדינה ונצא מזה ביחד. מחזק את מי שאפשר. היום היה איתנו אבא של רומי, אוהד של הקבוצה, מאחל שהבת שלו תחזור כמה שיותר מהר. לראות אותו לפני המשחק זה ממש צמרמורת, מגמד הכל. איך אנחנו אומרים במעבר חד, נעבור לכדורגל. גם קשה מאוד לשחק בלי קהל עם כל האווירה הזאת. יחד עם זאת אנחנו חייבים לחזור לשגרה ולשדר שאנחנו חזקים וממשיכים. אנחנו באופן כללי כקבוצה, כמועדון הפועל חיפה, בכל התקופה של לא מתאמנים, כן מתאמנים, שאמרנו על מסגרת טובה. החבר'ה היו מאוד מלוכדים, מאוד מגובשים, ועבדו יפה מאוד. זה עבר לנו טוב במשחקי האימון, והיה חשוב שזה יבוא למשחק האמיתי, למאני טיים. פגשנו קבוצה שאיך את אומרת, לפני הרבה זמן, במחזור הקודם, הם ניצחו את בית"ר ירושלים עם תצוגה גדולה של 3-0. אז היה חשוב לבוא לפה, לראות כקבוצה, לנצח את המשחק. אני חושב שמגיעה מילה טובה לכל השחקנים. הם עבדו יפה מאוד, מאוד מחויבים. היה חסר לי קצת חדות בגבולות האחרונות, אבל זה טבעי שכשבאים מתקופה ארוכה שלא משחקים, מה שנפגע זה החדות. לשמחתי לא שילמנו על זה. לפעמים משחקים כאלה אתה מחמיץ ובסוף אתה נענש. ואתה יודעת, אין לנו זמן ליהנות מהניצחונות. הסדרות הן מאוד צפופות, כבר יום שלישי יש לנו משחק. אז נהנה קצת מהניצחון ונתחיל להכין את עצמנו כבר ליום שלישי נגד הפועל פתח תקווה. חוץ מברכות על הניצחון, אפשר להגיד גם ברכות על מגן ימני ראשון, בנקר בהרכב, הוא נתן הופעה מצוינת היום. את יודעת, לפעמים יש קלישאות שאומרים אותם מאמנים, מי שיהיה טוב באימונים, מי שיהיה טוב באימונים, הוא נראה מצוין באימונים, לא מפתיע, לא היה לי ספק. ידענו שבקו ימין שלנו, שמאלי של הפועל תל אביב, יש שחקנים מאוד מוכשרים, אם זה ליוס מאוד מוכשר, ואם זה צ'יברוטה שמאוד מוכשר, וזה לא משימה קלה להתמודד עם שניים כאלה, גם הגנתית וגם התקפית, אבל הוא בתחילת הדרך. יש לו דרך ארוכה לעשות, מאוד רציני, מאוד מקצוען. אם יעשה עבודה ויתמיד כמו שהוא עושה עכשיו, אז יש לו עתיד טוב. רוני, כמה קשה להכין קבוצה לחזרה כזאת, בלי קהל, שלא יודעים בדיוק איך להדביק, שחקנים זרים, חלק בכושר, חלק לא. מזווית של מאמן, איך זה בא לידי ביטוי? קשה מאוד, אתה יודע, אנחנו בני אדם, הפגיעה במדינה היא קשה מאוד, היא כואבת, היא אינסופית, היא יומיומית. מאוד קשה, אבל איך אמרתי לשחקנים ביום-יום, לפעמים יש לנו קצת את המפלט בכדורגל, קצת ליהנות מהמשחק עצמו. אנחנו נהנים מלשחק 5-2 או לעשות אימון, אז זה קצת איזשהו מפלט. אבל אני מוכן לתת מילה טובה למועדון שלנו. אנחנו כמועדון היינו מאוד מאוד מגובשים, מאוד מלוכדים, מאוד יחד. קיבלנו את כל התמיכה. אני חושב שהמועדון מגיע מילה טובה לזה שכאן לידי נועם, שהוא יותר מדובר אצלנו במועדון, תרומה לקהילה והרבה משפחות של כאלה שעברו דברים קשים. אז כל הדברים האלה, התמיכה הזאת עזר לנו להתחבר. יש לנו משהו טוב בקבוצה במועדון, ואנחנו צריכים לשמור על זה. התעקשת מאוד להביא את תומר יוספי מבאר שבע, וזה משתלם, אני חושב, מתחילת העונה. כן, למרות שהוא בעיניי ב-50% דרך, אני חושב שהוא עוד יכול להיות עוד הרבה יותר טוב. הוא עשה אצלנו תקופה נהדרת בסוף שנה שעברה, עזר לנו מאוד. הוא שחקן מאוד מוכשר. אני שחקנים, עדיין קורא לו צעיר, כאלה צעירים,
מאמין שעם עבודה קשה ועוד קשה הם יכולים להגיע להרבה מאוד. יש לו תקרה מאוד גבוהה, ואנחנו צריכים לסחוט אותו לתקרה הזאת. עדיין באמצע הדרך שלו עושה דברים נהדרים, הוא יודע שהוא צריך לעבוד קשה והוא עובד קשה מאוד כדי להשיג את זה. בלי עין רעה, אתה רחוק משם שנות אור, אבל בכל זאת מעניין אותי לשאול מה דעתך לגבי יורדות העונה. אם צריך להמשיך את העונה כרגיל, אם יורדות ליגה, אם צריך להקפיא יורדות? תראה, העניין הזה מאוד מורכב, מאוד מורכב. יש הרבה סיבות למה כן, כי יש כאלה כמו אשדוד וכמו אולי באר שבע, אולי קבוצות שקצת נפגעו בצורה קריטית. מצד שני, בשביל התחרותיות, אז זה מאוד מאוד חשוב שיהיה עניין בליגה, כי אם לא יהיה יורדות, אז לא יהיה ליגה. אז בוא נגיד, אני אתן למי שצריך לקבל את ההחלטות האלה, שיקבל את ההחלטות, אני מתעסק בקבוצה שלי ובהחלטות שאני צריך לקבל. רוני, שלום, אדי קצפוב, ספורט 10. נצמדתם למכבי תל אביב עם 13 נקודות. עברנו את מכבי תל אביב, כרגע. ברכות. לא? 13 נקודות והם משחק פחות. אוקיי. נצמדתם. אני יודע שאתה לא מסתכל על זה עכשיו, אבל קוראים לך עדיין רוני לוי. וקבוצה שממנה את רוני לוי זה הצהרה בפני עצמה. מה השאיפות שלכם העונה, אם אתה יכול להגיד? אני, במיוחד בעונה כזאת שלמכבי חיפה יש את הבעיות שלה, מכבי תל אביב עוד לא גיבשה דרך. עוד לא גיבשה דרך, עלתה שלב באירופה, אני חושב שעשו... אוקיי, עדיין הם יהיו באירופה, ואתה יודע, כשקבוצה הולכת באירופה היא בליגה בדרך כלל יש עייפות חומר ואת שאר הדברים. תראה, הפועל חיפה, לאן מכוונת השנה? אנחנו קבוצה טובה מאוד, יש לנו הרבה מה להשתפר. אני יכול להגיד לך שלפעמים כשאתה עושה איזושהי כברת דרך, אתה רואה שינויים לטובה או לרעה, אז אני יכול להגיד שהקבוצה הזאת התחילה עם הרבה גמגום במחנה אימונים, הייתה קבוצה חדשה מאוד, והתחלנו את העונה בגביע הטוטו פחות טוב, ואז בליגה כבר יותר טוב, ולפעמים אתה רואה אם הקבוצה היא בקו התקדמות או נסיגה, אז כמו שהיא שאלה, המשכנו באותה נקודה, אז הקבוצה היא בקו עלייה משמעותי. נמשיך בדרך הזאת, נסתכל בצניעות למשחקים הקרובים. כשנעבור סיבוב שלם נוכל כבר לתת הצהרות כוונות למה אנחנו רוצים להגיע. אני מתרכז במשחק הבא, אמנם זה בנאלי ומשעמם, מתרכז במשחק הבא נגד הפועל פתח תקווה, נצח אותם ונסתכל קדימה. אני יודעת שעברת שבוע לא פשוט ברמה האישית. אתה יכול לשתף אותנו קצת עם איזה תחושות הגעת ומה הגול הזה מסמן עבורך? אז כן, כמו שאמרת, עברתי שבוע מאוד מאוד לא פשוט. חבר שמאוד קרוב ללב שלי, משפחה שמאוד קרובה ללב שלי. הוא נפל באמת כגיבור בקיבוץ נירים. אני חושב שעכשיו בתוך הלב אני הבן אדם הכי מאושר בעולם שהצלחתי באיזושהי דרך לשמח את המשפחה שלו. אני שמח כמובן שניצחנו ושזה היה משחק מאוד מאוד חשוב עבורנו, אבל אני חושב שבימים האחרונים לא הצלחתי להירדם אפילו בלילות, כי כל הזמן חשבתי על המקרה הזה. זה היה מאוד מאוד חשוב עבורי לנצח ובמיוחד להקדיש את הגול הזה. אני חושב שבכל דקה רק חשבתי איך אני חוגג ומה אני עושה בשביל להנציח אותו באמת בצורה הכי טובה שיש, ואני שמח שעשיתי את זה. בתור שחקן, בטח שחקן שיש לו, שחבר קרוב היה בגדר חטוף, וקיבלו המשפחה את הבשורה המרה. מה אתה יכול לשתף ברמת איך בעצם, איך אתה אוסף את עצמך למשחק וחזרה לליגה? ואנחנו חושבים שיש כאלה קולות שלא רצו לחזור לליגה כי אין ראש לכדורגל, אז כאילו מהזווית שלך, כי זה באמת, גם כי לך חבר קרוב, זה באמת ככה תופס את הכל. אני חושב שהכדורגל זה המקום מפלט שלי, זה המקום שאני יכול שעה וחצי ביום באמת לברוח ולנסות לנקות את הראש באיזושהי דרך. כמובן שזה קשה, כי אנחנו כל יום שומעים שיש עוד חטופים ועוד מקרים מזוויעים במדינה שלנו. אני מקווה שבאמת אנחנו מעכשיו נצא לדרך חדשה, שנשמע בשורות טובות. וזה
זה הזמן היחיד שאיכשהו אנחנו יכולים באמת לנקות את הראש, לשמח את האוהדים בבית, את הקהל המדהים שלנו. ואני חושב שהיום עשינו את זה בצורה נפלאה, ואני שמח שעשינו את זה. תומר, הבקעתם שער רביעי, נצמדת לראש טבלת מלך השערים. מה גורם לתומר יוספי להיות בהפועל חיפה, מה שלא הלך בהפועל באר שבע? אני לא מסתכל כרגע על המספרים האישיים שלי. אני קודם כל חושב על הקבוצה בפני עצמה. אני חושב שההצלחה של הקבוצה זה הצלחה אישית שלי. ככל שהקבוצה תצליח, ככה אני אצליח יותר. אני שמח שבאמת השנה עד עכשיו זה מתחבר לי. אני מקווה להמשיך בדרך הזו. אני מרגיש פה שלם, מרגיש שלב במשחק שלי. יש לי ביטחון ענקי מהמאמן ומהצוות. ואני שמח שאני מתקדם ממשחק למשחק. הצלחה. תודה רבה. בשורות טובות. בשורות טובות.